אין, ממש כמו עכבר. כן. בכל אופן, בתוכנית הקודמת התארכה, באותה תוכנית שהיה את אפרת מישורי בשיר הזה, התארכה גם להקת חמסה. זוכרת את הבנות המקסימות והמוכשרות והיפות? עוד פעם תגיד מקסימות יפות, וזה אני קוראת לאיגו. לא, בסדר. אז אחרי ההופעה המוצלחת שלהם כאן בתוכנית, פנינו אל חמסה, שאלנו אותנו אם יסכימו לבצע שיר של המשוררת אפרת מישורי. נו, והם שחקו לך בפנים בטח. לא, אמרו שזאת הצעה שאי אפשר לסרב לה. מה אתה אומר? ואתה ורבותיי, מכל שירי היפים של אפרת, הלהקה בחרה את השיר הזה. תמיד יש מישהו בבית, תמיד יש מישהו בבית, תמיד יש מישהו בבית, תמיד יש מישהו בבית. יעקב? כן. יעקב? זה השיר. זה שיר יפה. גבירותיי ורבותיי, לאחר שכבשה את הארץ בסערה בלהיט אתה חייב למות על הלהקת חמסה עברה לשירי משוררים, הנה היא בשירה של המשוררת אפרת מישורי, תמיד יש מישהו בבית, קבלו אותן! גבירותיי ורבותיי, תודה רבה ללהקת חמסה, חכו שנייה אחת, חכו רגע, ותודה רבה לאמיר פי גוטמן על הקוריאוגרפיה, הדיסק שלכם יצא בשבוע הבא, יצא בשבוע שעבר, ואני ממליץ שתוסיפו את השיר הזה, כי בלי השיר הזה הדיסק... אוקיי, ועכשיו חכו רגע, ערב טוב לך אפרת מישורי. או, אפרת מישורי. היא שמעה את זה בבית. ערב טוב אפרת. ערב טוב. נו, מה את אומרת? מה אני אומרת או מה אני חושבת? מה את אומרת וחושבת? טוב, אז האמת שימון, לחשוב ממש לא בא לי, אתם תחשבו. אוקיי. כי אני לא בא לי לחשוב, אני כבר את שלי עשיתי ועכשיו תורכם. לא, לא עשית מספיק אבל. וואלה, לאט לאט. לאט לאט, אפרת מישורי, אנחנו רוצים לשמוע עוד שירים ואני רוצה להכריז כאן על פרויקט מוזיקלי חדש, הפרויקט של אפרת מישורי, אנחנו נפנה למיטב אומני ישראל לבוא ולהלחין ולבצע כאן את שיריה של אפרת, ואפרת אולי בסוף נוציא דיסק משירייך. אפרת מישורי. מברוק, מברוק. תודה רבה לאפרת מישורי. אתם מוזמנים, תמיד יש מישהו בבית. תודה רבה ללהקת חמסה, תודה רבה לכם.